היום אני באה לדבר, טוב, כל הגיל טיפה מבאס, אבל זה מבאס, אבל על הזיכרון. הזיכרון זוועה. כל הגברים חרמנים ולא זוכרים למה. שזוכרים למה, הם לא זוכרים איפה הם השאירו אותו, שכבר הם זוכרים איפה עשו אותו, הם לא זוכרים מה עושים איתו. שכבר זוכרים מה עושים איתו, הם לא זוכרים את הפעולה, אם זה קדימה, דים אחורה, או אחורה, קדימה. שכבר זוכרים הכל 2 דקות, והנגריה הזאת. בסדר, לפעמים זה כל כך קצר, שאת לא מספיקה להצטרף, אבל אני לא רוצה לדבר עליהם. כבודם מקומם כי מונח בו. מדברת עלינו, ומה שקורה לי כל יום, אוקיי? לקחתי את המפתח מתוך הארונית, אבל הוא לא פתח לי את דלת המכונית. התחלתי להפנים, המפתח לא מתאים, הכל שוכחת איזה שיט. אז בלי ברירה התחלתי אל הדירה לחזור, את הדירה נעלתי, המפתח לא בצרור. פרצתי את המנעול, אוי איזה פישול, פרצתי את הדירה ממול. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, גם אם שכחתי אשחרר מחר, וגם אם לא אתייאש, כי זה הגיל וזה מה יש. הכנסתי למדיח את הכביסה שיש, את הכלים הכנסתי לתוך המייבש. נכנסתי בטעות לתוך הארון, מה יהיה עם הזיכרון? עוד פתוח, עוד לא מאוחר, גם אם שכחתי אזכר מחר, וגם אם לא אתייאש, כי זה הגיל וזה מה יש. ועכשיו לידת ראשון יצאתי מחזר מושלם, כשאליו חייכתי הגבר נעלם, והמסכן ברח כי לא היה מנוס, שכחתי את השיניים כוס. באוטובוס שכחתי את הנד על הספסל, אז לעצמי צלצלתי, לא עניתי כלל, צלצלתי לבעלי, שאל אותי מי את, אמרתי לך קיבינימט. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, גם אם שכחתי אסחר מחר, וגם אם לא, זה לא נורא, נשאיר הכל בלה לה לה. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, כי אם שכחתי נזכר מחר, ואם גם לא, זה לא נורא, נשאיר הכל בלה לה לה. כולם לה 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 לה. יריד את עצמי ואזכר מחר, הכל עניין של אהבה.